מאת אלוהי הווייתי, אני מתוך רוחי מדבר, שלום פנימי, אור נצחי. בעומק הלב אני פונה אל אור פנימי שבי עונה, מתוך השקט האינסופי אני שומע קול קדוש בתוכי. נשמה טהורה, רוח חיה, אל מקור הקול בתפילה, הנשימה מרגיע, הלב נפתח, ברגע הזה אני שלך. מאת אלוהי הווייתי, אני מתוך רוחי מדבר, עכשיו אני יודע כל מה שיש לדעת ברגע הזה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה. בכל נשימה אני מתמלא אהבה אינסופית, חסד גדול. הגוף שלי כמו כלי לאור, הנפש שלי רוקדת באור. אין עבר אין עתיד, רק ההווה, ובכל רגע משהו בי מתהווה. הנשימה מרגיע, הלב נפתח, ברגע הזה אני שלך. מאת אלוהי הווייתי, אני מתוך רוחי מדבר, עכשיו אני יודע כל מה שיש לדעת ברגע הזה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה. אני אור, אני שלום, אני זרם, אני חירות. מתוך הרגע הזה הכל נפתח, הכל זורם, הכל מתגלה. מאת אלוהי הווייתי, מאת אלוהי, אני מתוך רוחי מדבר, מתוך רוחי, עכשיו אני יודע כל מה שיש לדעת ברגע הזה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה. מאת אלוהי הווייתי, מאת אלוהי, אני מתוך רוחי מדבר, מתוך רוחי, עכשיו אני יודע כל מה שיש לדעת ברגע הזה, וכך קורה, וכך קורה, וכך קורה. מאת אלוהי הווייתי.